החמאס הרגיש מיד את נחת זרוענו. תקפנו אותו עם 153 טון פצצות. 153 טון פצצות. תקפנו עשרות מטרות לאורכה ולרוחבה של הרצועה, חיסלנו מחבלים רבים, וביניהם גם מפקדים בכירים. אני הבהרתי מלכתחילה, הפסקת אש היא לא רישיון לחמאס לאיים עלינו. ובסוף התהליך שסיכמנו יחד עם הנשיא טראמפ בעבודה משותפת, הכוח הצבאי והשלטוני של החמאס יחוסל כדי לסכל אותם. לא על הכל יודעים, וייתכן שלא על הכל ידעו. העצמנו את כוח ההרתעה של ישראל, זקפנו את קומתנו, השבנו את חטופינו כל החיים, חלק מהחללים עדיין שם, אנחנו נחזיר גם אותם. במקום לצאת חפויי ראש מעזה, נשארנו בתוך הרצועה, נשארנו בפנים, כשאנחנו לופתים את החמאס מכל עבר. כך רואים אותנו בעולם כולו. תודה לראש הממשלה, וכעת אני מתכבד להזמין את ראש האופוזיציה